למה יש נפרדות, די אם הצלחת להגיע לאינטרס שמקיף את כל הכוחות כולם, הצלחת להסתכל על השכל ועל הרצונות ועל הרגשות ועל כל זה מבחוץ, אז פתרת את הבעיה, כי לכולם יש את אותו אינטרס. כאילו השכל יאבד מכוחו, נכון? השכל יאבד מכוחו, הוא לא יאבד מכוחו, הוא יאבד מכוחו הרע במרכאות. הוא לא יאבד שום כוחו, הוא עדיין עושה מה שהוא רוצה, הוא רק לא מציק לך. אבל תשימו לב, תשימו לב לאותו תהליך. שכל הוא המלך, הוא מולך בך. אבל הוא החליט שהוא מלך. מה זה דיקטטורה? דיקטטורה זה בלשון רבי נחמן נקרא מלכות בלי כתר. אף אחד לא המליך אותו, הוא המלך וזהו, זה נקרא מלכות. זה נקרא מלכות על ידי חוצפה. זאת פנים, הוא אז פנים, הוא אומר ככה זה. רבי נחמן שדיבר על הזה פנים, בזמנו הוא התכוון על הרבנים. שהוא אמר שבכל דור ודור יש הזה פנים, הוא התכוון על הרבנים, שהם אומרים לך, אתה חייב ככה וככה, גם מי שמחה להגיד לי מה אני חייב? בוא אפילו על האלוהים, אתה בטוח שאלוהים אמר להגיד, אבל מי אמר שמשהו אומר זה נכון? ומי אז פנים הראשון? המציאות, שהמציאות אומרת לך, אתה חייב לא להבין אותי. רגע, מי אמר שאני רוצה בך? אני רוצה להבין אותך. יש סרט יפה שאני ממליץ לכם לראות, סרט שקוראים לו, בת הים הקטנה, סיפורה של אריאל. הייתי קטן, הייתי הרבה. יפה, תראה את עוד פעם, ומה יש שם? שם יש סיפור שהמלך, מסיבה כזו או אחרת, החליט שבממלכה שלו לא ינגנו מוזיקה. כך הוא החליט. מה המשמעות של לא ינגנו מוזיקה? הכוונה, לא יבינו מה טוב בחיים. מוזיקה, כוונה, מה שאנחנו עושים עכשיו זה נקרא מוזיקה. יש לך מנגינות, הצלילים וזה, כל מיני דברים מעניינים. הוא אכן, פה לא ינגנו מוזיקה. אתה לא תצליח להבין אף פעם מה קורה איתך. אבל הייתה לו בת מרדנית, שקראו לה, שהיא בת הים הקטנה, והיא אמרה, אבל למה אסור לשמוע מוזיקה? היא התמרדה, המלך אמר שאסור לשמוע מוזיקה, והיא התמרדה נגד זה, אבל למרות שאתה אומר שאסור, למרות שזה אבא שלה, ולמרות שהוא המלך, היא אמרה לו, אתה חוצפן בזה שאתה אומר שאסור לנגן פה מוזיקה. תמיד אצל רבי נחמן יש את המוטיב, שאומר, המלך אמר אסור, אבל אף על פי כן. אלוהים אמר, אתה לא תבין אותי, אבל אף על פי כן. לא ירן אדם בחר, ואף על פי כן. המציאות לא נותן אתך להבין, ואף על פי כן. ואז היא התמרדה, והשאלה המרכזית שלה הייתה למה, למה אסור, למה זה. ואז היא החליטה שהיא מוכנה לוותר לי על בת המלך, אומרת, לא רוצה שום דבר, אני מעדיפה להיות בגלות ולנגן מוזיקה, מאשר להיות פה בלי מוזיקה. לנו מה שיהיה יהיה, ובסוף היא כמעט, ובסוף היא מתה אפילו במעבר, אבל בסוף היא ניצלה, והמוזיקה חזרה לארמון. זה הסיפור. זאת אומרת, כן, זאת אומרת שהשכל אומר לך, לא תבין. אבל יש את העם שסובל מהשיגונות של השכל, השכל אומר, ככה או ככה, ככה או ככה, ככה או ככה, השכל כיף לו, ככה או ככה. אבל למטה, ברובד הרגשות שלך, אתה משתגע, כאילו מה, אתה מנסה שקט. אבל למה זה? כי אי, יש לך ניגוד אינטרסים, ואז מה אתה עושה? אתה מנסה להשמיד את האגו. אז זה לא עובד לך, כי השכל הזה, יש את כל, כי הוא שולח לך סוכנים סמויים, שאת כל הסיפור. אבל אתה צריך לצאת החוצה, לעשות איחוד אינטרסים בין השכל לבין שאר הכוחות שלך. זה אומר להסתכל על השכל מבחוץ, בן אדם חייב לתפוס את המציאות, מה שיש מחוץ לשכל, להסתכל דרכו על השכל. איך עושים את זה? מה? איך עושים את זה? באמצעות... באמצעות התמדה להגיע לפה. ראית את זה יפי? כל פעם אני צריך למצוא תשובה אחרת, אז זאת התשובה. אבל אם נחזור למשטר הטוטליטרי... כן, עכשיו חזור לטוטליטרי. אז אתה... שנייה, שנייה. ובספר עצמה יש פרק שמדבר על הנושא של פרות קדושות ועזות פנים. לא יודע אם מישהו קרא אותו, קרא אותו, ושם מדובר ספציפית יפה, ושם מדובר ספציפית על הנושא של עזות פנים, שיש בתוכך כוח, עזות פנים, נכון, וצריך למחות את המלאק, שהוא, וכו' וכו' וכו'. כאילו יש גם את הרעון הזה של המלכות בלי כתר, יש בה סגור. דרך קנייה אי אפשר? מה? דרך הקנייה אי אפשר? איזה קנייה? אני שואל. איזה קנייה? אפשר רק לא הבנתי מה הקנייה, מה זה דברת? אתה לא באמת צריך להתמיד לבוא לפה, הכוונה, אם תתבונן בזה יותר זה... לא, שאני מבטיח, אני לא קונה סיפורים, אני קונה תוצאות. תשובה, אני לא מבטיח. ולמה אני לא מבטיח? כי אני מבטיח לך שזה לא... סתם, יש פה שני צדדים. צד אחד אומר שאם אתה לא תבדוק בלי קשר לי אם אני מבטיח או לא, אתה בכל מקרה לא תגיע. נניח שאני לא מבטיח. אם לך חשוב לבדוק, אתה אמור לבדוק בין אם הוא מבטיח, בין אם הוא לא מבטיח. ואם לבן אדם זה לא חשוב לבדוק, זה לא יעזור שהבטיחו לו. מצד שני, הצד הפוך אומר, כן, אני מבטיח לך, שגם אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אם אתה תשב פה מספיק זמן, אתה בסוף תגיע. שני צדדים של המטבע. כן, תמשיכי. בקיצור, אתה לא מבטיח.
בקיצור, אני לא יודע שום דבר. הלאה. במשטר, אתה מדבר על זה שצריך לאחד אינטרסים עם השלטון. נכון? ואז לא נצטרך לחפש... לא, זה בעולם אידיאלי, כן. אבל מטבעו של משטר, אתה יכול להבטיח לו הכל, אתה יכול להבטיח לו את כל הכסף שבעולם, אתה יכול להבטיח לו את כל הדברה. אבל את העניין של השלטון עליך, אתה לא יכול להבטיח לו יותר. תקשיבי, יש בסופו של דבר עניין של אינטרס. אם לכולם היה אותו אינטרס, לא היה שום משמעות לזה שהוא המלך והוא זה. כי מה זה מלך? מלך בסופו של דבר זה מישהו שעובד יותר. זה כל הסיפור. עובד יותר? עובד יותר, כן. הוא צריך להחליט החלטות, מתאמץ, אתה צריך להיות מלך. עזוב, תהיה בצד. נכון, מתאמץ יותר עכשיו. אלא מה? שהוא יש לו אינטרס לקחת את הכסף ממך, להעביר אליו. אבל למה? כי אין לכם את אותו אינטרס. אם לכולם היה אותו אינטרס, אז לא הייתה... זאת אומרת, בתוכך, אם לכל הכל... השכל רוצה למלוך בך, הוא רוצה להיות מעליך, האגו, בסדר? אבל אם אתה תצליח להבין את האינטרס שלו, ולקחת אינטרס אחר שמתאים לכולם, אז פתר לנו בעיה. מה האינטרס שלו בעצם, של השכל? תשובה, תשובה. ומה האינטרס שלו לשקר? כן, האינטרס שלו לשקר. מה האינטרס שלו לשקר? מה האינטרס שלו לשקר? תשובה. אין לו אינטרס. הוא עושה את זה בלי אינטרס. עכשיו, אם את בשכל תביני שהשכל שלך פועל בלי אינטרס, אז לא יהיה לך אינטרס להקשיב לשכל. כשאתה בטוח של השכל יש מאחורה וזה אינטרס, זאת אומרת, אין מצב שאני להקשיב לו. אבל אני מבין שכל השכל כולו פועל בלי אינטרס. זאת אומרת, כמה שאני אקשיב לו. אין אינטרס מאחד את כולם. מה אמרת המשפט האחרון? בן אדם בטוח, בן אדם אומר, זה טוב, זה רע. ואז אני אומר לו, מי אמר? ואז הוא סובל. אני אומר לו, מי אמר שזה טוב, זה רע? זאת אומרת, השכל שלי אמר לי. אני אומר לו, אולי זה לא נכון. אני אומר, מה, נראה לך שאני טיפש? מה, נראה לך שבלי שום אינטרס אני אגיד שזה טוב וזה רע? אין מצב, אם אני אומר, זה טוב וזה רע, בטוח שיש איזו סיבה. אז אתה בודק פנימה, אתה אומר, רגע, אין פה שום אינטרס, זה סתם אומר שזה טוב וזה רע. סתם. אמר, כן, לא בדק מספיק. כי זה מוסכם החברתי. עכשיו הוא מפחד, הוא מפחד כל הזמן. כל מה שאני אומר, שהבן אדם בטוח שכנראה יש איזה אינטרס שעומד מאחורי זה שהוא אומר, זה טוב וזה רע. אבל אם אתה תתבונן פנימה, אתה תראה שאין שם שום אינטרס. אז אם אתה תצליח להזדהות... אבל אם אתה תצליח להזדהות... אבל אם אתה תהיה בטוח בזה שאין שום אינטרס, אז הגעת למקום של אין אינטרס, אז אם אין אינטרס, עושה לך בעיה גם מהשכל. אין אינטרס, אבל זה... אתה לוקח את השכל כאופציה, אתה לא כמוכל. אבל יש אינטרסים אחרים בחיים, לא? אתה אומר שום דבר אני טוב עליו, כי שום דבר... אני אומר שיש אם אתה רוצה, הלאה. אבל באתר. עכשיו אני לא מבינה משהו אחד. כן, רק אחד את לא מבינה? לא, בסיטואציה... רק דבר אחד בסיטואציה את לא מבינה? הרבה דברים. אחד מהדברים שאני לא מבינה אותם... אז תדייקי. אני מדייקת. אחד מהדברים שאני לא מבינה אותם... כן. הרי כשאני מסתכלת על זה במציאות, יש אנשים מתוך המוקדים שמוכנים להתאבד על זה. זאת אומרת, הם לוקחים מתוך שיקול שיכול להיות שהם יערבו מחר והם נכון. לא צריכים לתכן להפגנות. נכון. למה לא הולכים כולם בבת אחת, במקום להתחבש להם, להרמון אסת, הורגים אותו, פורצים את השערים, נגמר סיבור. חכים, אותו שאלה, למה יהודים לא קפצו 100 יהודים על חייל אחד, היה נגמור לכדור? ממש ככה. זו אותה שאלה. שאלה. נכון, זאת השאלה, למה הערבים לא באים כולם ברגל וכובשים אותך? למה כולם? למה לא כל הערבים באים לפה ברגל ודוחפים אותך? כן, מתחילים לצעוד. בואו נדבר על השכל שבדבר. לא. תסתכלו. תשובה. המצביא, הבנו את השאלה? יש פה שכל מעניין. השכל המעניין... מה השכל? מה השאלה שהיא שואלת? היא שואלת, הרי הם בוודאות של 100% יכולים להפיל אותו, אם כולם ביחד יפעלו. עכשיו, למה לא, למרות שזה לא כל כך בטוח, כי זה לא רובם עדיין, עדיין יש כאלה שלא. אבל בוא נגיד נדבר על השואה, בסדר? 1,000 יהודים, 2 חיילים. צעד לעברו, הצלת 800 יהודים, כי הוא נגמר לכדורים קודם. ואם רצת יותר מהר, אז הצלת זה. עכשיו, למה זה לא קרה? מסיבה פשוטה, הבנו את השאלה? כן, זה מעניין. אז אני אסביר לך את השכל שם בדבר. מאוד פשוט, תקשיב. אם היינו לוקחים את כל 1,000 יהודים עומדים מול 2 חיילים גרמנים, בסדר? עכשיו, אם כל 1,000 יהודים האלה היו שייכים לגוף אחד, דיינו בוא נדמיין בן אדם בגודל של 1,000 יהודים שמולו עומדים 2 חיילים, אז מה הוא היה עושה? הוא היה
קופץ על החיילים, חוטף מכה ביד, וממשיך, ומציל את השאר. אבל הם לא גוף אחד. הם, אחר כך אני אסביר מה אני מתכוון, הם, כל אחד יש לו את האינטרס האינדיבידואלי שלו. מה זאת אומרת? אם אנחנו מגדירים באופן כללי, המטרה היא להציל כמה שיותר יהודים, נניח שזאת המטרה, להציל כמה שיותר יהודים, ועומדים לך 1,000 יהודים ושני חיילים גרמנים, נגיד. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על זה מבחוץ, אז מבחוץ, כאילו, אם יבוא מישהו שמייצג את שני הגרמנים, מישהו שמייצג את שני יהודים, הוא לוקח את כל המסה של 1,000 יהודים, דוחף על השני חיילים, נגמר הבעיה. אבל הם לא פועלים כישות אחת. כאילו, אם כל האנשים האלף האלה היו חושבים על טובת האלף האלה, כאילו, אם כולם היו מסתכלים על אינטרסים בחוץ, אז ברור שהם היו בשנייה אחת פותרים את הבעיה. הוא אומר, אין בעיה, אני פצע קצת, נגיד בן אדם עצמו, נגיד שיש לו איזה בעיה. אז הוא אומר, אני מוכן להיפצע קצת כדי להציל את הגוף. כאילו, אין לו את ההתלבטות. כאילו, זה ברור שהוא מוכן להקריב את היד תמורת הראש. זה ברור. יש איזה בלסות. אוקיי, זה ברור לגמרי שאתה תהיה מוכן להקריב את היד תמורת הראש, או את האצבע תמורת הראש. תשובה. קודם כל תביני. אני מבינה. כי הם לא הסתכלו עליו, כי כולם היו אינטרסנטים. הם מאוד רצו להציל את כולם, אהבת ישראל, רצון לתת, מה שאת רוצה, אבל קודם שהוא ימות. ככה זה עובד. זה כמו אצל ההוא של חיזבאללה. אנחנו בעד להיות שהידים וזה וזה, אבל רק אם הוא לא ימצא, אני אשאר בבונקים, בבונקים עדיין תלכו קודם. ותמיד זה עובד טובה. לא באמת. עכשיו, שימו לב, מה זה אומר במילים אחרות? את קיבלת תשובה? מה זה אומר במילים אחרות? זה הסיבה שלא כל הכוחות של הבן, שבתוך הבן אדם, פועלים למען אותו... למה? אז מה מעכב אותם להיות האחד הזה? רגע. להתאחד ככה. למה זה ככה? כי אין להם אינטרס אחיד. מה זאת אומרת? אם כל היהודים האלה שנמצאים שם, לדוגמה, היה בא אלוהים, הוא אמר להם, תקשיבו, אין שום משמעות למה שקורה אתכם פה, אני מבחינתי תצילו כמה שיותר אנשים, כולם מקבלים גן עדן. יאללה, ואם הם היו מאמינים לזה, בשנייה אחת היו פועלים כישות אחת. כי היה להם אינטרס חיצוני מספיק חזק שמאחד אותם, אבל לא היה להם אינטרס חיצוני חזק שמאחד אותם. כל אחד רצה להציל את עצמו, אז הוא אומר, למה שאני אקפוץ ראשון? מה זה עזור לי שאני אקפוץ? זה האינטרס החיצוני שצריך להיות בתוכי. ואז כולם אוכלים חצץ. מה האינטרס החיצוני שצריך להיות בתוכי? נכון, ואז בסוף כולם הולכים למסוך. נכון, זה נכון. מה האינטרס החיצוני? תקשיב רגע. מה האינטרס החיצוני שצריך להיות בתוכי, שיאחד את כל הכוחות, שהוא יהיה בעצם מחבר בין שני הקצוות? כי הרי צריך להיות משהו מעל, נכון? אני אתן לך דוגמה עוד פעם, תזכרי. אם לדוגמה בן אדם, כדי לקרוא את הספר, צריך לקנות אותו נניח. נכון? עכשיו, בגלל שהוא קונה אותו, זה משהו שלו פחות כסף. זה משהו שהוא יכול לשרוד פחות. עכשיו, למה ש... עכשיו, מה זה אומר? שזה כאילו פוגע בו. זה כאילו כמו אתה אומר לו, תחתוך אצבע, תוריד את המשאבים שלך תמורת משהו אחר. למה שהוא יסכים לכזה דבר? הוא אומר, לא מוכן. לא מוכן, יפה. אבל למה? כי יש אינטרס כללי. אם הוא היה מבין בוודאות של 100% שהכסף שלו לא נותן לו כלום, והוא מבין שגם אם יהיה לו כסף, גם לא יהיה לו כסף, יש לו אינטרס גדול יותר למען האינטרס הכללי, אז הוא היה מוסר את עצמו, אז הוא היה קונה את הספר. לדוגמה,